לא להילחם בזה, לקבל את זה, להבין את זה, שהם היום לא במצב שאתם הייתם בו בגילם, אלא הם היום במצב שלכם, וזאת התובנה שהכי קשה לקבל מדור לדור, כי האנרגיה, המקור, הוא אותו אחד והוא גודל ביחד, ולכן התחושות והתובנות וההשקפות שלך בגילך קיימות אצלהם בגילם, ואתה מצפה מהם לתובנות והבנות שיהיו לך בגילם. אבל אם תתייחס אליהם ברמה האנרגטית כשווים ותכוון אותם לפעילות או להסקת מסקנות שתואמת את רמת ההבנה שלך, תוכל להשיג מזה יותר. אבל אתם כל דור ודור מנסה לשמר את הנוער כמו שהוא היה, במקום להבין שאתם אנרגטית צומחים ביחד, וכל אחד ממקומו שלא יכול להביא את זה לידי ביטוי אחר. וההילחמות שלכם להחזיר להם מה שאתם מכנים תמימות היא חסרת משמעות. הם מבינים יותר מכם אפילו, כי אתם הבנתם חלק מהדברים בגוף פיזי והם נולדו עם ההבנות. כלומר, בכם יש קונספציות עדיין ודברים שלמדתם ועברתם, והם ההבנות שלהם שאתם הגעתם אליהם עכשיו, הם נולדו איתם, ומפה הם ממשיכים הלאה. ולכן אין לכם דרך להחזיר את זה אחורה, אין לכם דרך להפוך אותם ליותר תמימים, אין לכם דרך לעכב את ההתפתחות שלהם, להוציא מהם את תחושת האלימות או הכוח או מה שיש להם שאתם לא תמיד הכי מבינים. יש לכם רק את היכולת לנתב את זה לטוב. רק את היכולת להגיד, אוקיי, אני מבין, יש לכם כוח ואתם יכולים ואתם הרבה יותר חכמים ממני ואתם הרבה יותר פעלתנים. יש לכם תחושות שאתם לא יודעים לאן לכוון את זה, אז בואו תעשו עם זה משהו טוב. בואו תתרמו לחברה, בואו תתרמו לקהילה, בואו תראו שאתם יכולים, בואו תיקחו אחריות. על ידי זה שאתם נותנים להם את תחושת הכוח, תוכלו לכוון אותם למקומות טובים. אבל על ידי זה שאתם מנסים לקחת מהם את זה, או להגיד אתם קטנים מדי, או להגיד מה קורה לנוער היום, או לנסות לדכא התפתחות מינית או רוחנית או פיזית שקורית להם, שלא בשליטתם ולא בשליטתכם, אתם מדרדרים אותם לכל המקומות שלוקחים מהם את השליטה ונותנים להם תחושה של ירידת לחץ וירידת מתח, כמו אלכוהול, כמו סמים, כמו פורקן מיני מוקדם מדי. אבל אתה נלחם בסימפטומים ולא בתופעה. ילד בגיל 12 מקיים יחסי מין, לא כי התשוקה בוערת בו, לא כי הוא אוהב ומאוהב, ולא כי הוא רוצה להביא ילדים, ולא כי היצר האינסטינקטיבי של התרבות קיים בו, אלא כי זה מה שהוא רואה, זה מה שהוא חשוף אליו, זה מתפרש אצלו כפעולה בוגרת, כפעולה שיש בה כוח, שיש בה לקיחת אחריות, של משחקים של גדולים, והם מרגישים בשלים ומוכנים, הרבה לפני שאתה מאמין שהם כאלה. להילחם בסימפטומים לא יעזור, אבל אם תיתן להם תחושה של כוח ואחריות בכיוונים אחרים, הם לא יחפשו את זה בפורקן המיני. להגיד אסור בלי לתת אלטרנטיבה, לא עושה את זה. זה לא יעזור לכם. הם חווים תחושות שצריכות לבוא לידי ביטוי, וזה הביטוי היחיד שקיים בסביבה שלהם. אף אחד לא מנתב אותם למשהו חיובי, אף אחד לא מייצר עבורם אחריות, אף אחד לא נותן להם את הכוח לבטא את היכולת שעבורך הייתה קיימת בגיל 20, שקיימת אצלהם בגיל 13. כי הם קטנים מדי עבורך. כי הם לא מסוגלים עדיין. אז הם עושים את הדברים שהם כן מסוגלים. שתלויים רק בהם. שנותנים להם תחושה מצד אחד של כוח, שאני גדול, שאני יכול, שאני מחליט, של מרד. וכולכם חווים את המרד הזה בכל דור ודור, בצורה כזאת או אחרת. ומהצד השני, את האפשרות להתפרק, לשכוח, להתנקות מהנטל הזה שמרגיש גם להם, כאילו הוא בא מוקדם מדי ואין להם מה לעשות איתו. מכיוון שכל אחד מכם מרגיש שהוא קטן מדי בשביל לשנות את העולם, מעטים מכם מוכנים להיות דון קישוט ולהילחם בתחנות רוח כמו משרד החינוך או מערכת החינוך או הכיתות או בתי הספר. תתחיל במסגרת המשפחתית, תתחיל בילדים שאתה מכיר, תתחיל בסביבה הקרובה אליך, ומשם
תאמין לי שתצמח. כל דבר בעולם מגיע מתוך דוגמה אישית שלך, של המשפחה שלך, של הילדים שלך, של הדברים שנמצאים בסביבתך, ואם זה טוב זה עובר הלאה.